זה אבן על אבן, שום דבר לא בא בחינם. אני רוצה שתזכרו את המשפט שאני אומרת עכשיו. בית חינוך דיאלוגי משותף קשת התקווה, אנחנו נתרכב במילים האלה במהלך השנה, נוגעים בלבבות, מעצבים נשמות וביחד בונים עתיד. מי שצועד איתי מתחילת הדרך או אפילו מעל שנה, יודע שאני רואה בעבודה הזאת שליחות וציונות. זה הקרבי שלנו. הקרבי שלנו זה לגדל עם חזק יותר, מאוחד יותר, שיודע לתקשר ביחד. הקרבי שלנו זה קירוב לבבות, והקרבי שלנו זה בימים שיש סופה בחוץ ויש שיגעון בחוץ, לשמור על הילדים שלנו שנמצאים בפנים. לא דווקא ללמד אותם כמו לשמור עליהם, לראות אותם, לאהוב אותם. זה המהות של הבית הזה, וזו הציונות שלנו. נמשיך ונחכה לו רגע של אושר כזה שחיים בשבילו, רגע של אושר כזה שרצים לקראתו, ואל תפחד מהעצב, תמיד הוא ילך ושוב יעבור.